אנחנו בשיעור השני, הקשר בין גרף הפונקציה לגרף הנגזרת, גרף הנגזרת לגרף הפונקציה. הפעם יש לנו את גרף הפונקציה, ואנחנו נעשה השלכות על הנגזרת. אז אמרנו כלל, כשאני מסתכל על גרף של נגזרת, שימו לב, כלל, תמיד נסתכל נקודות אפס, איך אני מתאפסת, וחיוביות שליליות. כמו בטבלה שאנחנו עושים, חיוביות שליליות. כאשר אני מסתכל בסוגריים, אני אמרתי את זה כבר בשיעור הקודם, גם יש לה נקודות קיצון שזה נקודות פיתול אצל הפונקציה. כשאנחנו מסתכלים על גרף הפונקציה, מסתכלים רק עלייה ירידה. עלייה ירידה. ומזה שואבים מסקנות לגבי הנגזרת. בואו נראה, הנה יש לנו פה פונקציה, זה גרף הפונקציה, יש לה קיצון ב-0, יש לה קיצון פה, רואים ב-1, יש לה קיצון ב-4, שימו לב, לא עניין אותי החיתוך עם ציר X. אמרתי, עולה יורדת, עולה יורדת. אז אני אעשה טבלה. יש לי את זום, 0, X שווה 0. אחר כך, זו ירידה. משמאל 0, ירידה. אחר כך יש לי את ה-1. מ-0 עד 1 זה עלייה, אז אני רושם 1. בעצם אני צריך, יכול לרשום את כל נקודות הקיצון. את ה-X'ים של נקודות הקיצון. ואחר כך 4. כי בנקודות קיצון היא עוברת מירידה לעלייה, מעלייה לירידה. אז בואו נראה עוד פעם. בין 0 ל-1 זה בין זה לבין זה, הפונקציה עולה. אני עושה עולה. בין 1 ל-4, בין 1 ל-4, אתם רואים כל זה, הפונקציה יורדת. מ-4 והלאה, הפונקציה עולה. זה מה שצריך לעניין אותנו. ועכשיו, איך זה משליך על הנגזרת? על הנגזרת זה משליך שהיא פה שלילית. כשהפונקציה יורדת, הנגזרת שלילית. פה הנגזרת חיובית, כי הפונקציה פה עולה. פה נגזרת שלילית, כי הפונקציה פה יורדת. פה הנגזרת חיובית, כי הפונקציה פה עולה. ואז על זה, זה הרעיון מאחורי השאלות. אני יכול לעשות פה אינסוף שאלות על הדבר הזה. לא אינסוף, אבל לא מעט שאלות על הדבר הזה. יכולים להציג לנו את גרף הנגזרת, כן? ואמרו לנו איזה מהגרפים הבאים הוא גרף הנגזרת. אז לדוגמה, סתם, אם אני אקח רגע גרף אחד, שימו לב, זה נניח, אני עושה ככה בלי יותר מדי מחשבה, בסדר? חיובי, אחר כך שלילי, ואחר כך, 4. בסדר? 4, אני ארשום פה 1 ופה 0. אז נניח מבין הגרפים שהציגו לי, אני רואה את הגרף הזה, אני תמיד מסתכל לקצוות, אתם רואים בצד שמאל, הגרף שלילי, צריך להיות שלילי, וזה בסדר, מתחת ציר X. מצד ימין, הגרף חיובי, מתאפס ב-0, 1, 4. זה בדיוק בנקודות הקיצון. ולכן זה אמור לשקף את גרף, את גרף הנגזרת. בסדר? את גרף הנגזרת. ועל זה אפשר לתת עוד כמה סעיפים שונים. אבל הרעיון פה של השיעור הזה, ראיתם את גרף הנגזרת, הפונקציה, תכתבו איכן היא עולה, איכן היא יורדת, ואז נשליך על הנגזרת, איכן היא חיובית, איכן היא שלילית. אז פה בסדרה של השאלות האלה, שואלים אותי שאלות, איכן הנגזרת חיובית, איכן הפונקציה חיובית, איכן שתיהן חיוביות וכו' וכו'. מה שאני אעשה, אני אעשה ציר, ואני הולך לכתוב איכן הנגזרת חיובית, ואיכן החיובית שלילית, ואיכן הפונקציה חיובית שלילית. למעלה אני אעשה את F-Tag, ולמטה את F-X. מה אני צריך לשים על הציר הזה? את כל הנקודות שמאפסות את הפונקציה ואת כל הנקודות שמאפסות את הנגזרת, כן? מאפסות את הפונקציה זה 0, סליחה, זה 3 ו-5, הנה אני רושם 3-5, ומה מאפס את הנגזרת? מה מאפס את הנגזרת? הנקודות קיצון, נכון? איכן הנגזרת מתאפסת? כאשר לפונקציה יש קיצון, אז 4, איפה עוד? 1, זה גם נקודת קיצון. ו-0. שוב, הנגזרת מתאפסת ב-x שווה 0, ב-x שווה 1, ב-x שווה 4, כי אלה נקודות הקיצון של הפונקציה. אז בקיצור, לפני שאני ניגש לשאלות האלה, לסדרה הזו, אני עושה ציר, כותב איכן הפונקציה מתאפסת, איכן הנגזרת מתאפסת, ועכשיו אני בודק מה קורה לכל אחת מהן בתחומים האלה. בואו נסתכל. משמאל ל-0, מה קורה לנגזרת? שלילית. בין 0 ל-1, מה קורה לנגזרת? חיובית. בין 1 ל-3, מה קורה לנגזרת? אני יודע שהנגזרת בין 1 ל-4 שלילית. אז היא שלילית פה, וגם פה. בין 1 ל-4 היא שלילית, הנה.
אז פה ופה. בין 4 ל-5 היא חיובית. אני רואה מ-4 ועלה חיובית, חיובית, חיובית. בואו נלך לפונקציה. משמאל ל-0, חיובית, הגרף שלה מעל ציר x. בין 0 ל-1, בין 0 ל-1, חיובית, הגרף שלה מעל ציר x. בין 1 ל-3, עדיין חיובית, הגרף שלה מעל ציר x. בין 3 ל-4, הנה פה, היא שלילית, מתחת ציר x. בין 4 ל-5 היא שלילית, הפונקציה. ואחר כך מ-5 חיובית. ועכשיו אנחנו יכולים לשאול כל מיני שאלות על הדבר הזה. כל מיני שאלות. למשל, שואלים אותי, באיזה תחום fx חיובית ו-f תג שלילית? fx חיובית ו-f תג שלילית. בואו נראה. פה, למשל, אני רואה fx חיובית ו-f תג שלילית. שימו לב, שאלה שאם אתם רואים אותה בלי להבין את זה, בלי להערך את זה, היא נראית קשה. אז בתחום הזה, זה x קטן מ-0. fx חיובית והנגזרת חיובית לא טוב. אז הנה, עוד. fx חיובית, f תג שלילית, בין 3 ל-1. x קטן מ-3, גדול מ-1. הלאה. fx חיובית, שלילית, שלילית, חיובית, וגם הנגזרת חיובית, זהו. זו התשובה. באיזה תחום? fx שלילית והנגזרת חיובית. fx שלילית, חיובית, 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 שלילית, והנגזרת חיובית. fx שלילית והנגזרת שלילית. fx שלילית והנגזרת חיובית, אז זה יהיה בתחום בין 5 ל-4. x קטן מ-5, גדול מ-4. כמה פתרונות, או מה הפתרונות? מה הפתרונות של המשוואה הזו? מה הפתרונות של המשוואה הזו? יש זה סגנון של בגרות, כאילו. הדברים האלה סגנון של בגרות, שמשם לוקחים את זה לכל מיני מקומות. אבל מה הפתרונות של המשוואה הזו? מה זה? מה זה המשוואה הזו? fx כפול f תג. אז אותנו לא מעניין, נכון? כשיש שני ביטויים, תראו, כשהיה טרינום, פירקנו טרינום, שווה 0. בעצם עשינו דבר דומה לזה. מתי זה שווה 0? אפשרות אחת שיש לנו שני ביטויים, אפשרות אחת שהביטוי הזה יהיה 0, כלומר x שווה 1, ואפשרות שנייה שהביטוי הזה יהיה 0, כלומר x שווה מינוס 3. אז גם פה, כדי לפתור את זה, יש לי ביטוי כפול ביטוי. מתי הביטוי הזה יהיה שווה 0? אפשרות אחת, כמו קודם, ש-fx שווה 0. מה זה fx שווה 0? fx זה נקודות חיתוך שלהם ציר x. זה יקרה ב-3 ו-5. אני כותב 3, 5. אפשרות שנייה, שהנגזרת תתאפס, או שזה יהיה 0 ואז כל זה יהיה 0, או שזה 0 ואז כל זה 0. או f תג שווה 0. מתי הנגזרת מתאפסת? כמו שאמרנו בהתחלה, שלפונקציה יש נקודות קיצון. הנגזרת מתאפסת עבור ה-x'ים שלפונקציה יש קיצון. 0, 1 ו-4. אז 0, 1 ו-4, 3 ו-5. 0, 1, 3, 4, 5. אלה הפתרונות של המשוואה הזו. בואו נפתור את האי שוויון הזה. באיזה תחום מתקיים fx כפול f תג קטן מ-0? ft fx כפול f תג קטן מ-0. שימו לב, אם לא תעשו את הדבר הזה, השאלות האלה יהיו נוראיות. fx כפול f תג קטן מ-0, מתי כופלים שני ביטויים והתוצאה קטנה מ-0 שלילית? כאשר הביטויים האלה מנוגדי סימן. פלוס כפול מינוס מינוס, מינוס כפול פלוס. מינוס. אז אנחנו צריכים לבדוק באיזה תחום הנגזרת והפונקציה מנוגדות סימן. הנה זה קורה פה. זה לא חשוב מי חיובית מי שלילית. העיקר שהן מנוגדות סימן. אז x קטן מ-0. פה אותו סימן. פה מנוגדות סימן. ולכן המכפלה ביניהם, בין הנגזרת לפונקציה, תהיה שלילית. אז זה יהיה בין 3 ל-1. איפה עוד מנוגדות סימן? מינוס מינוס זה פלוס. פלוס מינוס גם טוב, בין 5 ל-4. ופה שתיהן חיוביות, פלוס כפול פלוס, זה ייתן חיובי. בסדר? אז את זה, למשל, אני יכול לקחת ולעשות לכם את זה במבחן, ולומר, לעשות חקירה ולומר לכם באיזה תחום מתקיים, זה כפול זה קטן מ-0. תזכרו, זה העבודה שצריך לעשות. או זה שווה 0, כל מיני משחקים כאלה. תבינו את הרעיון, והדברים האלה יסתדרו.
הרעיון שעומד מאחורי השיעור הזה, כשמסתכלים על גרף של נגזרת, מסתכלים חיובית שלילית ואיכן מתאפסת. כשמסתכלים על גרף של פונקציה, מסתכלים עולה יורדת. בסדר? עולה יורדת. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. כמובן שבנוסף לדברים האלה, לשיעורים האלה, כי אני עושה עוד שיעור אחד ודי, אנחנו נלביש על זה תרגולים, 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 תרגולים. כל פעם שאני אעשה תרגיל, אני אשבץ את זה בפלייליסט הזה, וככה הוא ילך ויתרחב, ואנחנו נחסה את זה כמעט מכל האפשרויות. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ, ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.